אתה רוצה ללחוץ? רגע. טוב, קודם כל תתחיל נמוך. אתה יכול נורמל. אתה צריך לחכות עם זה, לקראת הסוף להתחיל להרים את זה בהדרגתיות. נשים? תעלה עוד פעם. תעשה בנורמל. תרד מאוד. לא, אין סוללה. יש סוללה. רגע, לא. אתה צריך לתת לו יותר לרדת. לרדת בהתחלה מהר, לקראת הסוף לתת לו את העלייה עם הסטיק, כאילו להחזיק אותו. הבנת? תפיץ רק שנייה לפני שהוא נוגע ברצפה, אתה מעלה. יותר משפט מהירות, תעלה קצת יותר גמור. זהו. תלחץ. תן לרדת, תעלה. אני עושה על זה, הוא לא עולה. כי המהירות ראש שלך יורדת כבר, אתה צריך לשים אותו. כשאתה לוחץ על ההולד הוא אמור להיות